תחשבו רגע על המבנה של הנפש שלכם. אנחנו נוטים לחשוב על המודע שלנו, על הקול הזה שמדבר איתנו כל היום, בתור האני. אנחנו חושבים שאנחנו מנהלים את העניינים. אבל האמת, אם תסתכלו אחורה על השבוע האחרון שלכם, על ההחלטות שקיבלתם, על התגובות הרגשיות שלכם לאנשים שפגשתם, תגלו שהקברניט, המודע, הרבה פעמים רק מחזיק את ההגה, בזמן שהספינה שטה לאן שהזרמים לוקחים אותה. והזרמים האלה, הם מגיעים מהמקום העמוק ביותר בתוככם, התת מודע. המנוע האדיר הזה בבטן האונייה, שמניע את הכל, הוא זה שקובע אם תגיעו לנמל מבטחים, או אם תסתובבו במעגלים באמצע האוקיינוס. היום אנחנו הולכים להבין איך להפסיק להיות נוסעים בספינה שלנו, ולהפוך למתכנתים של המנוע הזה. הבעיה המרכזית בחיים שלנו, היא הפער שבין מה שאנחנו אומרים שאנחנו רוצים, לבין מה שאנחנו מקבלים בפועל. כולנו אומרים שאנחנו רוצים הצלחה, בריאות, שפע, שלווה. הרצון שלנו הוא אמיתי, הוא טהור, אבל הרצון הזה חי במודע. והמודע הוא רק 5% מהתודעה שלכם. 95% הנותרים, התת מודע, פועלים לפי דפוסים שנטמעו בנו עוד מהילדות, מהחוויות שלנו, מהפחדים שצבענו. התת מודע הוא לא חכם והוא לא טיפש. הוא פשוט מערכת של הרגלים. אם הרגל הליבה שלכם הוא אני לא מספיק טוב, אז לא משנה כמה תאמרו לעצמכם אני אצליח, המערכת תסמן את המחשבה הזאת בתור טעות. היא תנסה להגן עליכם מפני סתירה, ותחזיר אתכם לאזור הנוחות. גם אם האזור הזה הוא אזור של כישלון. למה זה קורה? כי התת מודע הוא אדמה. תחשבו על זה רגע. האדמה לא שואלת אם הזרע הוא איכותי. היא לא שואלת אם הזרע הזה יביא לך אושר או עוני. היא לא מבקרת. היא פשוט מתרגמת את מה שיש בתוכה לתוצאות פיזיות. המחשבות שלכם הן הזרעים. כשאנחנו דואגים, כשאנחנו חרדים מהעתיד, כשאנחנו מלקים את עצמנו על טעויות העבר, אנחנו בעצם זורעים זרעים של עשבים שוטים. ואז, כשאנחנו רואים את העשבים האלה צומחים בחיים שלנו, אנחנו בוכים ושואלים, למה זה מגיע לי? זה מגיע לך כי האדמה שלך הייתה חייבת להצמיח משהו, והיא הצמיחה בדיוק את מה שהכנסת לתוכה. עכשיו השאלה הגדולה היא, איך משנים את הזרעים האלה? איך הופכים את האדמה הזאת לפוריה עבור החלומות שלנו? הסוד טמון ברגעי המעבר. כשאנחנו הולכים לישון, המודע שלנו מתעייף. הוא משיל מעליו את השריון. הוא מפסיק להתווכח עם המציאות. ברגע הזה, השער פתוח. רוב האנשים מפספסים את ההזדמנות הזאת. הם הולכים לישון עם הטלוויזיה דולקת, עם מחשבות על החובות, עם כעס על הבוס, עם דאגות מהעתיד. הם בעצם נותנים לתת מודע שלהם משימות של חרדה לעבוד עליהן כל הלילה. התת מודע שלכם לא ישן. הוא מאבד את הנתונים שהכנסתם לו רגע לפני שנרדמתם. תדמיינו את זה. כל הלילה המנוע שלכם עובד על הפחדים שלכם. לכן, אני מציע לכם את התרגול העתיק הזה. לפני שאתם עוצמים עיניים, תבחרו מחשבה אחת, מצב אחד, שאתם רוצים לראות בחיים שלכם. לא בתור משהו שאתם צריכים להשיג, אלא בתור משהו שאתם כבר חווים. זה השלב שבו רוב האנשים נופלים למלכודת, והיא המלכודת של ההיגיון. כשהם מנסים לדמיין הצלחה, המודע שלהם קופץ ואומר, זה לא אמיתי, אתה משקר לעצמך. והתת מודע, שתמיד מקשיב לרגש, מבין שיש כאן סתירה. כדי לעקוף את זה, צריך להשתמש בשיטת הדרך ההדרגתית. במקום להגיד,
אני מיליונר כשאתם מרגישים עניים, תגידו, אני מרגיש שאני הופך לאדם שיודע ליצור שפע. זה משפט שהתת מודע לא יכול להתווכח איתו. זה מרגיש אמיתי, זה מרגיש אפשרי, וזה מתחיל לפתוח דלתות. אתם צריכים ללמוד איך לדבר עם הנפש שלכם בשפה שהיא תסכים לקבל. אל תילחמו בה. אל תנסו לכפות עליה האמת שהיא עדיין לא חובה. תפתחו לצוהר לאט לאט, עד שהיא תתחיל להאמין שזה המצב הטבעי שלה. תחשבו על התרגיל הזה כעל בניית מסלול חדש בתוך יער סבוך. בהתחלה זה קשה. העשבים גבוהים, הדרך לא ברורה. המודע יגיד לכם, עזבו, בואו נחזור לדרך המוכרת, שם אנחנו יודעים מה מחכה לנו. אבל אתם חייבים להמשיך ללכת בדרך החדשה הזאת, בלילה אחרי לילה, במחשבה אחרי מחשבה. בסוף, הדרך הזאת הופכת להיות הדרך המרכזית שלכם. התת מודע שלכם מתחיל להכיר אותה, הוא מתחיל לבנות אותה בעצמו. פתאום, דברים שפעם היו נראים לכם כמו נס, הופכים להיות חלק מהשגרה שלכם. זה לא קסם, זה חוק. זה חוק של התמדה. אני רוצה שתבינו משהו עמוק. אתם לא צריכים אישור מאף אחד כדי להתחיל את המסע הזה. אתם לא צריכים שמישהו יגיד לכם שזה עובד. האמת של זה תתגלה לכם ברגע שהמציאות שלכם תתחיל להתיישר לפי מה שאתם מרגישים מבפנים. אל תחכו לשינוי בחוץ. העולם החיצוני הוא רק מסך הקרנה. אם הסרט שמוקרן עליו לא מוצא חן בעיניכם, אין שום טעם לצעוק על המסך. אין שום טעם לנסות להחליף את המנורה. אתם צריכים להחליף את הסרט שנמצא בתוך המקרן, וזה הסרט שנמצא בתת מודע שלכם. קחו את האחריות הזאת לידיים שלכם. זה לא תהליך של יום אחד, זה תהליך של חיים שלמים. אבל הערב, כשאתם הולכים לישון, תשאלו את עצמכם, מה הדבר האחד שאני רוצה שהנפש שלי תתחיל להצמיח מחר בבוקר?